שבאתם לצפות בעוד סרטון שלי. היום אני הולכת לצלם לכם סרטון סופרייז, סרטון על דברים שהפתיעו אותי במהלך התקופה האחרונה. יש דברים שהפתיעו אותי לטובה, יש דברים שהפתיעו אותי סופר לטובה, ויש דברים שהפתיעו אותי ממש לרעה. אז אם בא לכם לראות כמה הפתעות ובא לכם לראות אם יש איזושהי הגרלה מפתיעה בהמשך, פשוט תמשיכו לצפות. הדבר הראשון שהפתיע אותי לטובה היה הג'ל הגבות הזה של קליניק, שהוא טיפונת כבר מקולף, לא יודעת למה. השתמשתי בו בפעם הראשונה בסרטון מוצרים רושם ראשוני שעשיתי, וממש התלהבתי ממנו אז, וגם אחרי כמה שימושים, אני כל הזמן משתמשת בו, הוא מדהים. לפעמים אני מסרקת את הגבות ואז ממלאת את העיפרון, ואז עוברת איתו כדי לתת איזושהי עמידות, ולפעמים אני פשוט משתמשת רק בו כשאין לי זמן או כוח. הראש שלו מאוד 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 קטן, ואפשר ממש לעבוד איתו בדיוק, הוא מכסה חורים ודברים כאלה בגבות, והוא נשאר עמיד לאורך כל היום, הגבות לא זזות, אז אני ככה מאוד מאוד מרוצה מהמוצר הזה, והוא סופר הפתיע אותי לטובה, כי חשבתי שאי אפשר להתעלות מעל העיפרון גבות של אנסטסיה שיש לי, והוא סופר מדהים, זאת אומרת, אני לא בטוחה שאני אקנה עיפרון חדש כשיגמר לי. המוצר הבא של קליניק הפתיע אותי לרעה ממש, זה האיילנר הזה, שהוא נקרא Pretty Easy Liquid Eyelining Pen, שבאותו סרטון גם השתמשתי בו בפעם הראשונה, וכל כך התלהבתי ממנו, הוא היה מדהים, והוא היה לי ממש קל לצייר איתו, והוא היה שחור, והוא היה באמת... והוא היה באמת סוף הדרך וממש התלהבתי ממנו, ואז השתמשתי בו אחרי הסרטון ועוד פעם אחרי הסרטון ואחרי עוד שבוע, והוא פשוט היה על הפנים, כאילו הצבע לא יצא כמו שצריך, הוא לא היה אחיד, הוא... עברתי שכבה ואז שמתי שכבה מעל וזה פשוט קילף את השכבה הקודמת, והוא... אני לא יודעת, הוא היה פשוט על הפנים. בוא נראה אם אפשר לראות את זה בסוואץ', הוא כאילו... אתם רואים? הוא כאילו לא... לא, לא, לא. כן, אני יכולה לקשקש, הוא פשוט... קיצר, התאכזרתי ממנו ממש לרעה, כי בסרטון עפתי עליו, אמרתי, וואו, מצאתי את האיילנר הכי טוב שניסיתי אי פעם, הוא כל כך קל לשימוש, וממש התאכזרתי ממנו, אז הוא הפתיע אותי ממש לרעה. משהו שהפתיע אותי ממש לטובה זה המיתוג החדש של חברת איל מקיאז'. כן, כן, אתם רואים נכון, זה האריזות החדשות שלהם, הן סופר דופר יפות ומיוחדות בעיניי, אני ממש מתלהבת גם על האריזות החיצוניות. וגם האריזות הפנימיות, כן, זה לא יפה מצדים, אני לא אגיד, האריזה מאוד מזכירה לי אריזות של נגיד טום פורד, או גם לארמני יש איזשהו דמיון, אבל אני ממש ממש אוהבת את מה שהם עשו פה. כנ"ל הקונסילר, אז האריזות שלהם מאוד כזה יוקרתיות ויפות בעיניי, וכל המיתוג עצמו ממש מוצלח. עוד משהו שהפתיע אותי בקשר לאריזות, זה שככל שמסיימים מהחומר, הוא פשוט עולה למעלה. זאת אומרת, בשימוש ממושך, החומר פשוט עולה ועולה ועולה, וככה לא מתבזבז חומר, כי כל החומר עולה כל הזמן, ואין אופציה בעצם לא לגמור את המשאבה, אם הבנתם למה אני מתכוונת. מסובבים את זה לצד, ואז עולה הראש. המייקאפ עצמו ממש ממש טוב, ואני עוד אדבר על זה בהמשך. כנ"ל לגבי הקונסילר, הוא נפתח באותה הצורה. כן, כמו שאתם יכולים לראות, אז האריזות ממש ממש יפות ומיוחדות. כשאני פותחת אתם יכולים לראות שזה עולה למעלה. בקיצור, החומר עולה למעלה וזה מאוד חסכוני, האריזות מאוד מיוחדות, ואני ממש כאילו סופר מפרגנת לאיל מקיאז' על המהפך שהם עשו. כן, זהו. הפתיע אותי לרעה הקרם עיניים הזה שנקרא מינרל קר למנטס אי קרים, משהו שנעשה בים המלח, קיבלתי אותו באחת מקופסאות ביוטי בוקס. והוא הפתיע אותי כי לא חשבתי שקרם עיניים יכול להיות כל כך גרוע. היה לי תקופה מאוד ארוכה של יובש בעיניים ולא הצלחתי להבין מה זה, כאילו ממש כל העפעפיים התייבשו ושרפו לי ולא יכולתי לשים קונסילר כי הקמטוטים ממש הותקשו וזה היה ממש נורא. וניסיתי כל הזמן להחליף קרם עיניים ולא הבנתי מה קורה, עד שהגעתי למסקנה שהקרם הזה ששכב אצלי במגירה של נוב, כי כל פעם שהייתי ישנה אצל נוב הייתי משתמשת בקרם הזה. אז השתמשתי בקרם הזה וזה מה שגרם לי ליובש, כי ניסיתי תקופה בלעדיו והיובש פשוט נעלם. בקיצור, אני מאוד משוכנעת שהקרם הזה גרם לי ליובש פסיכי, ואני מופתעת בכמה שמוצר יכול להיות גרוע. כאילו, ברור שיכול להיות שיש לי איזושהי רגישות לאחד המרכיבים פה, אבל כתוב פה שזה מתאים לכל סוגי האור, מאושר בכל מיני דברים, לא כתוב פה שיש... לא יודעת, אני לא אלרגית לכלום, אז כאילו, לא יודעת, אם עוד מישהי ניסתה את הדבר הזה והוא היה לו לא טוב, אני אשמח שיכתבו לי למטה, ואם אתן משתמשות ואוהבות אותו, אז אני גם אשמח שיכתבו לי למטה. דבר סופר מגניב שהפתיע אותי לטובה זה המוצר החדש של ניבאה, זה הפוך.
In shower body moisturizer, איך אומרים את זה? נו, קרם גוף. בקיצור, מה שיש בבקבוק הזה של 400 מיליליטר זה בעצם קרם גוף לשימוש בתוך המקלחת, שזה דבר סופר מגניב. אחרי שאתם מתקלחים אתם שמים את הסבון גוף, ג'ל רחצה וכדומה, ואז בדרך כלל אתם מתנגבים ויוצאים ושמים קרם גוף. אז במקרה הזה פשוט אחרי הג'ל רחצה שמים את הדבר הזה, שהוא כאילו, תסתכלו עליו בתור קרם רחצה, כי שמים אותו אחרי הקרם רחצה עונה, אבל שוטפים אותו אחר כך ואז יוצאים מהמקלחת. אז אתם מכירים למשל את הימים האלה שאתם עצלנים ופשוט אין לכם שום כוח אחרי המקלחת עוד לחכות ולשים קרם וזה וזה לא כיף, או בימים של חורף שקפו קפו ורק רוצים להתלבש, אז זה פשוט פתרון מהמם, כי תוך כדי מקלחת עושים את, שמים את הקרם גוף הזה ואתם יוצאים והאור פשוט מואשר בלחות ומבריק ומהמם. אני ממש ממש אוהבת את המוצר הזה. לי יש לדרי סקין, לאור יבש, האור שלי מאוד יבש בכל הגוף אז אני אוהבת להשתמש בו. ועוד משהו שאני אוהבת בו זה שהוא מאושר בשמן שקדים, שאני חולה על שמן שקדים, יש לי גם את השמן שקדים של אוקסיקן, זה שונה שתות אור כי הוא אמנם מואשר בשמן אבל אין לו כל כך את הריח, אבל זה עושה לאור שלי פשוט פלאים. יש גם בצבע לבן שזה לאור רגיל היבש, או גם בלבן שזה לאור רגיל. אז אני ממש אוהבת את הזה של האור היבש, כי זה מה שאני ניסיתי, אבל אני מאוד מאוד מרוצה ממנו, וזה משהו שהוא סופר מגניב, והוא סופר מתאים לעצלנים כמוני. כן. הדבר האחרון שהפתיע אותי לסרטון הזה, זה העובדה שהגענו להשקעה 10,000 רשומים בערוץ. כאילו, אני אקח 1,002 רשימות, וזה לא הרגיע אותי, אני עדיין בשוק ש... אשכרה הגענו ל-10,000, זה מדהים, 10,000 אנשים צופים בי, אני כל כך... באמת שזה מרגש אותי ומדהים אותי, והכי מפתיע אותי בעולם, כי לא חשבתי, כי באמת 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 רציתי להגיע לכמה שיותר אנשים ולהצליח בכל העניין הזה, אבל לא באמת חשבתי שאני אגיע למספר כזה פסיכי של אנשים. החלטתי להמשיך בקונספט של ההגרלה של ה-8,000 רשומים, שבמהלכה הגרלתי 8 מוצרים מדברים שדיברתי עליהם ביוטיוב, אז הפעם אני לא הולכת להגריל דברים שספציפי דיברתי עליהם ביוטיוב, אבל אני הולכת להגריל 10 מוצרים ל-10,000 רשומות. כן, אני מקווה שאני לא אפשוט את הרגל ב-15,000 או ב-20,000, אבל זאת הכוונה בגדול. אז אני הולכת להגריל לכם 10 מוצרים, ואם אתם רוצים לראות במה אחת מכן יכולה לזכות, פשוט תמשיכו לראות. הראשון זה תוכן שפתיים עמיד למים של חברת פלורמר. יש לי בדיוק את הגוון הזה שהוא מספר 233, ואני מתה עליו, הוא מדהים, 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 אז אני מגרילה גם לאחת מכן אחד חדש, ברור. עוד בשפתיים אני מגרילה לכם גם שפתון של חברת לוריאל בגוון של 632, זה גוון מין ניודי ורדרד מהמם, טיפ טיפה מזכיר את השפתון שאשלי הוציאה, רק שזה לא מט לחלוטין, אלא הוא סמי מט כזה. המתנה הבאה שרכשתי לכם היא בעצם שפתון מהסדרה החדשה של העמידים של איל מקיאז' בגוון. מת גיישה, אני חושבת שאומרים, מת גיישה. גם לי יש שפתון כזה שאני לא זוכרת אם ניסיתי או לא, ניסיתי בטוח גוונים אחרים מהסדרה, אז קניתי כזה גם לאחת מכן. המתנה הבאה היא קרם גוף של חברת Bath & Body Works, זה בריח של ג'פאיז צ'רי בלוסום, כן, אם אומרים את זה ככה, מים האנגלית שלי, בכל אופן זה ריח שהוא מדהים, היה לי אותו גם בקרם בגודל מוקטן, וקניתי אחד גם לכם, אז זה ה... קרם גוף של Bath & Body Works. הבאתי מתנות גם לעיניים שלכם, יש פה את המסקרה מסמנגה של לוריאל, ויש כאן את הסופר ליינר של לוריאל, ויש כאן קרם עיניים של חברת בובי בראון. טוב, עוד 3 מתנות ל-10. המתנה הבאה זה The One של ספירה, זה בעצם כמו ה-Unic One שיש ל... נראה לי זה של רבלון, אני לא בטוחה, זה בעצם ספרי אחד שעושה 10 פעולות, שהוא בעצם משקר, מתיר קשרים, אמור להיות משהו שממש טוב, וכמובן שלא ניסיתי. המתנה הבאה היא ליבן לשפתיים של חברת נוקס, אני ממש ממש אוהבת את הפילינג הזה, את הבלם הזה, יש לו מין גרגירי פילינג מאוד מאוד עדינים, יש לי גם כזה, וגם את זה אחת מכן תוכל לקבל. והמתנה האחרונה זה לק של קרליין בגוון 404, גולדן נייט. זהו, אלו 10 המתנות שאחת מכן תוכל לזכות לרגל 10,000 רשומים בערוץ. מה שצריך לעשות כדי להשתתף בהגרלה זה בעצם להיות רשומים בערוץ. מן הסתם ההגרלה הזאת היא לרשומות שלי, שאני מתה עליכם וחולה עליכם, וזה לא משנה אם אתן רשומות חדשות או שאתן איתי מתחילת הדרך, כולן יכולות להשתתף בהגרלה. כלל שני זה לעקוב אחריי באינסטגרם, האינסטגרם הוא חלק בלתי נפרד מהערוץ שלי לפי מה שאני מאמינה בו, אז אם אין לכם אינסטגרם אתם תמיד יכולים לפתוח אינסטגרם ולא להעלות שם תמונות ולהתעדכן במה שאני מעלה וכדומה.
אז צריך לעקוב אחריי גם באינסטגרם. והדבר השלישי זה להגיב לי למטה שעשיתם את כל החוקים ואתן רוצות להשתתף, אתן יכולות להוסיף כמובן מה שבא לכם. ההגרלה תהיה פתוחה עד שבועיים מהיום, זאת אומרת הסרטון שיעלה לא שבוע הבא אלא בשבוע שאחריו אני כבר אכריז על הזוכה. שיהיה בהצלחה לכולכם, ואל תשכחו להירשם לערוץ גם כדי להשתתף בהגרלה וגם כדי לקבל עדכון בכל פעם שעולה סרטון חדש, יש גם כפתור כזה מתחת לסרטון, וזהו, אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, ביי!